אהלן, אני גיל, היום אנחנו נלמד לנגן את המקצב של השיר זהב של סטטיק ובן אל תבורי. המקצב הזה הוא סוג של טוויסט. מה זה טוויסט? טוויסט זה סגנון ריקוד אמריקאי שמאוד הושפע מסגנון הרוק אנד רול. יש הרבה אומנים שמזוהים עם הסגנון הזה, הרבה מוזיקאים כמו צ'אבי צ'ייקר וצ'אק ברי. אחד המאפיינים הכי בולטים של הסגנון הזה, של הטוויסט, זה מה שאנחנו עושים עם המחיאות כפיים. עכשיו, גם בשיר הזה, זהב, יש לנו, אנחנו שומעים את זה מאוד ברור, את המחיאות כפיים. והמחיאות כפיים האלה, איפה הן נופלות בטבעה? אם אני בטבעה של ארבעה רבעים, אז בעצם זה נופל ב-1 and 2 and 3 and 4. and 1 and 2 and 3 and 4 and אוקיי? כדי לנגן את זה על התופים, את הסגנון הזה, אני בעצם מעביר את המחיאות כפיים לתוף הסנר, אוקיי? עם יד שמאל אני עושה 1 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. אנחנו מוסיפים את ההייט, יד ימין מנגנת על ההייט שמיניות. 1 and 2 and 3 and 4. וביחד זה נשמע משהו כזה. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2. אנחנו מוסיפים את תוף הבאס, הרגל שלנו מנגנת על הבאס ב-1 וב-end של ה-3. זאת אומרת 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. אנחנו מחברים את הכל ביחד, מקבלים משהו כזה. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. עכשיו אנחנו ננגן את המקצב הזה בכל מיני מהירויות. נתחיל ב-70 BPM, שזה מאוד לאט ורגוע ונעים. אחר כך ניקח את זה ב-100 BPM, ובסוף ננגן את זה במהירות של השיר, שזה 140 BPM. בכל מהירות אני אנגן 16 תיבות, כדי שתוכלו לנגן ביחד איתי. בואו נצא לדרך.